שלום חברים, רק כמה מילים שאני רוצה להגיד. זה הנושא היומי שלנו, אנחנו נחזור על זה, נחפור על זה כמה שרק אפשר. העניין של הרב קלישר, העניין של הרב אלקלעי, בעניין בית המקדש. תראו חברים, אנחנו ערב יום השואה, ויש דברים שחייבים לאמר על השואה והם לא נאמרים. הם ההיסטוריה המובנת מאליה של השואה, וזה דברים שאף אחד מגורמי האינטרסים כאן בארץ לא היה לו אינטרס להציג. ולא רק שלא היה אינטרס להציג, אלא היה אינטרס לשכתב את ההיסטוריה האמיתית של השואה. השואה חברים לא קרתה סתם ככה, היא לא קרתה מעצמה. זה תהליך שהכתובת הייתה כל כך על הקיר, הדברים היו כל כך ברורים לאן הם הולכים. כל בן אדם שיש לו זוג עיניים כבר בשנות ה-30 בגרמניה ומרחוק כבר היה ברור לו שהדברים הולכים לשמד. בארצות הברית בשנות ה-30 כבר צ'רלי צ'פלין עשה את הסרט שלו על היטלר, בתור סרט ש, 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 של של רואים אותו היום וחושבים שזה נעשה אחרי השואה. זה לא נעשה אחרי השואה, זה נעשה עשרות שנים, זה נעשה שנים לפני השואה. שנים לפני השואה. הכתובת כל כך הייתה על הקיר, זה כבר היה בהוליווד שהולכת להיות שואה. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך קרה הדבר הזה. זה דבר שלא קרה בהיסטוריה של אף עם. זה דבר שלא קרה בהיסטוריה של אף פעם, ובעזרת השם, אני רוצה היום בערב לעשות שידור ארוך בנושא הזה. אבל צריך להבין, היו גורמים בעם היהודי עצמו, בתוכו, שיותר העדיפו, וכאב להם הלב, שהיהודים, יותר נכון, כאב להם יותר הלב שיהודים יעלו לארץ ישראל, מאשר שיסרפו במשרפות. וזה מה שהיה. כי היו צדיקים, והיו גדולי ישראל, והיו גם יהודים רגילים, שהזהירו, אמרו לאנשים חבר'ה, מתחילה הציונות, יש לאן ללכת, יש לאן ללכת, הכתובת על הקיר, אתם יודעים שאתם נשארים פה באירופה, אתם יודעים מה קורה לכם. אותם אנשים העדיפו להקשיב לשקרים, העדיפו להקשיב לשקרים, וזה האחריות של העם שלנו על מה שקרה. זה האחריות שלנו למה שקרה. זה כמו שבן אדם יש לו, הכתובת הייתה על הקיר. אז באותו הזמן, היו חלק מאוד מאוד גדול, מאוד גדול ממי שנשרפו שם במשרפות, היו אנשים דתיים. היו אנשים שהקשיבו לרבנים הלא נכונים. והיה הרב קלישר, היה הרב אלקלעי, היו רבנים אחרים של הזרמים האלה, שאמרו חבר'ה תעלו, ולא נתנו להם לדבר בבתי כנסת, ולא נתנו להם להשמיע את דעתם. ויש עדויות של הרב טייכטל, שהוא התחנן בהונגריה, התחנן, תנו לי לדבר בבתי כנסיות, לפחות מי שיכול לעלות לארץ, שאני אעודד אותו לעלות, לא להישאר בהונגריה. והיו אנשים פשוט בקינה סטנית, סטנית, שמנעו ממנו לדבר. מנעו ממנו לדבר כי הוא ציוני. אבל זו התנגדות פנימית לאמת שיש בעם הזה, שהיא לא פחות מפחידה, והיא לא יותר פחות מסוכנת עבורנו מאשר הנאציזם. עוד יותר מכך, הנאציזם הוא תוצאה, הוא מחולל על ידי אותה התנגדות פנימית. וההתנגדות הפנימית הזאת היא לאמת, לא נגמרה בגרמניה, היא לא נגמרה בפולין, היא באה ועשתה עלייה לכאן לארץ, והיא באה ועשתה עלייה לכאן לארץ בדמות זה שאותם סוג של התנגדות חולנית, חולנית לכל דבר אמת, ממשיכה גם כאן, תוך שכתוב היסטוריה, תוך העלמת הספרים של הרב קלישר שאתם לא תמצאו אותם במתי המדרש, תוך יצירת מאחז שווא של פייק הלכה, ששטיפת שכל של כל הציבור הדתי פה במדינה. לזה שחושבים שאסור לעלות להר הבית.
בזמן שיש את כל גדולי ישראל האמיתיים, אותם אלה שהזהירו מהשואה, אותם אלה שאם היו מקשיבים להם, לא הייתה קורית שואה. אז את הספרים שלהם מסתירים, שכותבים שחור על גבי לבן, הלכה פסוקה, צריך לבנות בית המקדש. אז גם אם אי אפשר טכנית, וזה לא שאי אפשר, המחסום העיקרי זה ממשלת ישראל כרגע, זה לא שום דבר אחר. הוואקף הוא פשוט עושה את דברם. אבל גם אם טכנית, יש אנשים שסבורים שיש איזה שהם מכשלות טכניים, אבל להסתיר את הספרים, לשקר שזאת לא ההלכה, להעלים את קיומם בשביל אג'נדות זרות, אז אותם כוחות שהביאו עלינו את השואה, הם ממשיכים ופועלים, הם חיים וקיימים. במקום שהעם הזה יפיק את הלקח ויקשיב למי שאומר אמת, אז מקשיבים לאותם אלה שדחפו את, ה, את, את, את היהודים מבחינה אידיאולוגית, מבחינה עקרונית, למשרפות. התורה הגלותית הזאת זה לא סתם מחלוקת, או יש מחלוקת, יש מן דאמר ככה ומן דאמר ככה וזה סובר ככה וזה סובר ככה. אבל צריך להבין לאן כל דבר הולך. מי שהולך אחרי האמת, אז הוא הולך בכיוון הנכון, והוא בא לארץ ישראל, והוא עוזר לבנות מדינה. ומי שהולך אחרי כיוון השקר, אז הוא הולך למשרפות. ההיסטוריה כבר הוכיחה לנו את זה, צריך עוד הוכחה. וזה לא נגמר לפני 80 שנה. זה ממשיך עד ימינו אנו. הציבור הדתי היום בוחר כמעט כאיש אחד ללכת אחרי בדיוק אותם קולות שאנחנו כבר יודעים לאן הובילו בפעם הקודמת. וזה נותן את אותו דף כאן במדינה. אז כשאני כותב על הרב קלישר, ואנשים אומרים לי, לכל יהודי יש כמיהה, וכל מיני פילוסופיות כאלה, לכל יהודי יש כמיהה לבית המקדש. לא, זה שקר. יש אנשים שהם מחוברים לאמת, ויש אנשים שמחוברים לסטרחה. יש אנשים שבאמת רוצים, ויש אנשים שמשקרים שהם רוצים. בדיוק כמו שהיה לגבי ארץ ישראל. יהודי שישב אז בפולין, או רב שישב אז בפולין, וסיפר, אני כולנו מאמינים בארץ ישראל, אבל יש שלוש שבועות ויש כל מיני חרטה קשקושים כאלה. אז הוא שירת הלכה למעשה, הוא שירת את כוחות האופל. יותר מסוכנים אפילו, כמו שאומר הרב נחמן. הרשעים יותר מסוכנים לנו במצוות שהם עושים, מאשר בעבירות שהם עושים. כי הם מתדמים לרבנים, הם מתדמים לצדיקים, ובהתעממות הארורה הזאת שלהם, הם מביאים עלינו חורבנות. אז צריך להבין את זה, השואה לא קרתה סתם. וזה לא רק אני אומר את זה, דרך אגב, הבאנו כאן מכתב שהעלה נס חי שואשי, ישר כוח לו, שהוא מראה אחד לאחד, שגם גם, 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 גם בדור הקודם, היו הרבה אנשים שהחזיקו ככה, והיו מסכני ברסלב, אמנם מהזרם הירושלמי, שכתבו את זה שחור על גבי לבן, מה שלא הקשיבו לרב קלישר ולרב אלקלעי, זה הביא את השואה. וזה לא החרדים האנטי-ציונים רוצים להכיר בזה, בגלל זה זה לא הנרטיב הפשוט הזה, ההסבר הפשוט הזה לא נלמד פה אצלם, והוא גם לא נלמד על ידי החילונים. אבל זאת האמת. ובעזרת השם, אני מקווה היום בערב לעלות שידור ולהראות את כל מסכת הזוועות. הזוועות. לא מה שהנאצים עשו לנו, אלא מה שעשו אותם רבנים שרצו לשבת על כיסאות לא להם, והמציאו פייק הלכה, מה הם עשו לתלמידי חכמים אמיתיים. ואיך מזה נגזר כל האסונות האחרים שקרו, כולל השואה. כי זה פשוט אחד לאחד. מאחר והרחיקו את העם הזה מלשמוע קולות אמת, זה הוביל לכל הסבל והאיסורים, וזאת משמעה שאנחנו חייבים להתחיל להבין אותה. רק להיות יהודי, ללכת לבית כנסת ולחשוב שבזה בן אדם פותר את עצמו, הוא לא פותר את עצמו, כי רוב הסיכויים שהוא ילך בלי בדיקה אמיתית, והוא ינהה אחרי קולות לא נכונים. והאחריות, עיקר האחריות היא לדעת למה להקשיב, ולדעת ברמה הלאומית, האידיאולוגית, הכללית, מה נכון ומה לא נכון. זה שבן אדם יודע או זוכר את כל השולחן ערוך, עדיין לא אומר שמה שהוא אומר בעניינים של לאומיים, כמו האם לעלות לארץ ישראל או לא, כמו האם למסור שטחים או לא, כמו האם מותר לעלות להר הבית או לא, זה לא אומר שהוא בר סמכה, והוא יכול להיות בעניינים האלה פשוט מאוד משרת של כוחות רעים.
משמע שהיינו חייבים, הלקח מספר אחת, שהיינו חייבים להסיק אותו מהשואה. ובעזרת השם, אם הדברים האלה יאמרו מספיק, אז אנשים, הסימון גם ירד. אז חברים, בוקר טוב, המשך יום נעים.